לא היה ענב, לא היה צדיק. כנראה שהיה מיוחד, אני לא יודע, לא הכרתי, אבל ככה כנראה שהיה מיוחד גם בעניין הזה. ואמרו שהחפץ חיים אמר, אם בן אדם היה רעב, הוא הלך וקנה פלאפל ואכל. מה אתה חושב שמגיע לו על זה איזה... שמגיע לו על זה איזה מי שבירה? ראית? הוא אכל. הוא היה רעב, הוא אכל. היי, אבל זה הרי מצווה, זה שהוא אכל זה הרי ממש מצווה. התשובה היא, נכון שזה מצווה, אבל הוא הרי צריך את זה בשביל עצמו, אז מה אתה נותן לו על זה מי שבירה? אמר החופץ חיים, אותו הדבר בדיוק זה לגבי שמירת המצוות. כאן הבטן רעבה, פה הנשמה רעבה. מגיע לך מי שבירך על זה? אז בן אדם עשה מצווה, אז בשביל זה הוא צריך להיות בלגייבה? מה שייך? בן אדם אוכל, הוא נהיה בלגייבה? הוא היה רעב, הוא אכל. ככה אמר החופץ חיים על אותו הרעיון. אם היו מרגישים. מה? אם היו מרגישים, אתה נותן מצווה. אז אתה אומר, החוכמה היא להגיע לדרגה, להרגיש את זה. בסדר? אבל אחרי שמרגישים את זה, אז כבר באמת אין גאווה. טוב. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מועד מועד לאמור. העניין של ענווה מגיע מהעניין של מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אז כותב הבצבל שויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור בגימטריה ויזכור כי בשר הימה רוח הולך ולא ישוב. בדיוק אותו גימטריה. לומדים מפה את הענווה על ידי זה שבן אדם זוכר כי בשר הימה רוח הולך ולא ישוב. על רב מאיר מפרי משלן מסופר שכל יום היה עושה הכנות לתפילה והיה לו את המניין שלו ואחרי זה היה נכנס להתפלל איתם. פעם אחת קרה שבאמצע שהוא עושה את ההכנות לתפילה הגיע איזה בן אדם כפרי כזה מגושם, הוא רוצה להיכנס לדבר עם הרבי להתייעץ איתו. אמר לו הגבאי, עכשיו זה לא הזמן. לא, מה זאת אומרת לא הזמן? אני באתי במיוחד, אני... התחיל צעקות. אז הרבי פתח את הדלת, ושאל מה קרה. הוא רוצה להתייעץ איתך. תיכנס. הוא שאל אותו, הוא ענה לו, אחרי זה הוא הלך. אחרי שהוא הלך, אז הרבי עשה הכנות יותר ארוכות הפעם. אחרי זה יצא אל המניין שלו והתפלל. שאלו אחרי זה, מה היה? למה היה היום הכנות יותר ארוכות? אז הוא אמר, חלק מההכנות שלי לתפילה זה שאני אראה שכל אחד בעם ישראל הוא יותר טוב ממני. לכל הפחות, האלה שנמצאים פה, ודאי שהם יותר טובים ממני. אז אני עובד על זה. אז היום, האיש הזה בא, אחרי שראיתי אותו, לא יכולתי לחשוב שאני יותר גרוע ממנו. למה? הבן אדם הזה מספר לי שהוא מגדל חזירים, שהוא לא מתפלל. איפה אני שם את עצמי פחות ממנו? הוא אומר, לקח לי הרבה זמן, עד שמצאתי. חשבתי לעצמי, אם אני הייתי מגדל חזירים, הייתי נוסע לרב מאיר מפרי משלן, התייעץ איתו משהו? אמרתי, אם ככה הוא יותר טוב ממני. א' זעירה, בספרים הקדושים כתוב למה דווקא א' זעירה? מפני שהא' של יהודי זה זעירה, להיות זעיר, להיות קטן. זה הא' של יהודי, להיות ענב. אנחנו עוברים לעמוד 10. רב אברומורדכה סלומיאנסקי מקריית גת מביא על הרשי, אתם יודעים שברשי כתוב למה היה הפסקות ויקרא אל משה, אומר רשי שלכל קריאה, לכל דיבור קדם קריאה, לשון חיבה, וגם היה הפסקות. אז רשי אומר, ולמה ניתנו ההפסקות למשה? למה הפסקות משמשות? ליתן רווח למשה להתבונן בין פרשה לפרשה. אז הרב מרדכי סלומיאנסקי שלח שהרבי מגור, סתום איזה האמרי אמס, כן, האמרי אמס כתוב פה, והגיע פעם לאיזה מקום נופש,
אבל היה לו, לא היה לו מניין. מה עושים? אז אין ברירה, הם הלכו להתפלל עם מי שהיה שם, היה שם איזה אדמור, והוא עשה מי, היה לו בית כנסת. בקיצר, האדמור הזה שיגיע את כולם. למה? כל שלוש פסוקים הפסיק לקרוא, עשה מי שבירך ועוד מי שבירך ומי שבירך ועוד מי שבירך בעבור שאיתן, וזה לקח שעתיים רק הקריאת התורה. אחרי שיצאו, אז הרב אמר, למה הפסקות משמשות? ניתן רווח למוישה. ניתן רווח. מה הוא עושה ככה במי שבירכים? ניתן רווח למוישה. עמוד 11, ויקרא אל משה וידבר השם, מכאן אמרו כל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבילה טובה הימנו. מאיפה יודעים? מה הקשר? תדע לך שכן, צאו למד ממשה, אבי החוכמה, אבי הנביאים, שהוציא ישראל ממצרים, ועל ידו נעשו כמה ניסים במצרים, ונוראות על ים סוף, ועלה לשמי מרום, והוריד תורה מן השמיים, ונתעסק במלאכת המשכן, ואחרי כל זה, לא נכנס לפני ולפנים עד שקרה לו, שנאמר ויקרא אל משה. זה כאן הראיה שצריך בן אדם שיהיה לו דעת. כי אם אין לו דעת, נבלה טובה עמנו. מה אתה נכנס? עד שלא יקראו לו, לא יבוא. ככה צריך להיות. ככה מסביר הרב המדרש. אז הבצבל שלח על זה כמה דברים. אחד, למה תלמיד חכם שאין בו דעת נבילה טובה עמנו? זה אומר שקטן אוכל נבילות, מה הדין? צריכים בידים? לא, ברור שהוא פתוח. האם בידים צריכים להפריש אותו או לא? מה? אם הוא מעצמו אוכל. אז אם זה אבא שלו צריך להפריש אותו, אבל אם זה בייסדין, בייסדין לא צריכים להפריש אותו. מה הדין? לתת לילדים מלמד לא אגון מעדין, זה ודאי שעשו. אז רואים שנבלה יותר טובה, שמנבלה לא צריכים להפריש אותו, ומלמד לא טוב, כן צריכים להפריש אותו. זהו שלח בשם האדמור מקרצ'ין, קרנצ'ין. מי שלא מכיל אותו צריכים להפריש אותו, לא מכיל לעניין. מה? למלמד לא הילד הולך לבד, האבא שולח אותו. אם אבא ישלח אותו לאכול נבלות, אז גם את זה מפרישים. לא, ודאי. אם אבא שרואה את הבן שלו אוכל נבלות, ודאי שחייב להפריש אותו. ופה למלמד, מי הולך? הילד הולך למלמד, האבא שלו הולך למלמד. זה הוא קימטה. לא חייב להיות ככה, אבל אתה צודק. הילד הולך לבד, אתה צודק. זה בית ספר ללכת. עוד הוא מביא בשם הרב הקדוש רב ברוך מגורליץ. גורליץ זה נכדים של הבן של הדברי חיים מצאנז. אומר, כמה אנשים יכולים לאכול מנבלה? יש נבלה. כמה יכולים לאכול? 50 איש, 100 איש. זהו, נגמר הנבלה. אבל תלמיד חכם שאין בו דעת, כמה יכולים ללמוד ממנו? מה? אוי ואבוי. כן. זה הולך ביחד, תלמיד חכם שאין בו דעת? איך זה הולך ביחד? מה הבעיה? תלמיד חכם שאין בו דעת. אתה לא יודע מה שהפונה ויז'רוב אמר. פונה ויז'רוב אמר, כתוב בגמרא במסכת נידה, כל טיפה שלפני שבן אדם נוצר, הקדוש ברוך הוא, המלאך ששמו לילה, מביא את הטיפה הזאת לפני הקדוש ברוך הוא ושואל, מה הטיפה הזאת תהיה? חכם או טיפש? עשיר או עני? חולה או בריא? זהו. אבל לא שמענו, הגמרא אומרת, לא שמענו ששואלים, הוא יהיה צדיק או רשע? אבל אם הוא חכם או טיפש, כן שמענו ששואלים. זאת אומרת שיכול להיות צדיק, והוא לא... נכון? יכול להיות שהקדוש ברוך הוא גזר שיהיה טיפש? כן. אבל בכל זאת יכול להיות צדיק. אז אתה רואה? ככה פה למישהו אומר. אבל חכם וטיפש, דבר זה דבר והיפוכו, אין לי בזה... צדיק טיפש יכול להיות, חכם טיפש לא יכול להיות. אתה אומר צדיק טיפש. גבוה נמוך לא יכול להיות. לא יכול להיות חכם טיפש. לא, חכם בפני עצמו. חשבו שחכם טיפש. שזה תמיד של חכם, לא חכם בפני
יכול להיות תלמיד חכם ומנצל את זה לכלים... מה אין אחד? יש דוקטור והוא טיפש לו דעה לעבוד. יש לנו עכשיו... עובדה היא שיש דוקטורים, ואנשים שנראים חכמים מאוד, אבל איך הם לא מגיעים להשגה שיש קדוש ברוך הוא? סימן שהם אין להם דעת. כמה שהם חכמים, אין להם דעת. אתה יכול לראות באדם שהוא פרופסור וחכם וממציא וזה, אבל איך הוא לא רואה אלוקות, איך הוא לא רואה מי שיש קדוש ברוך הוא? סימן שאין לו דעת. נדמה לי שהמגיד מדובנה אומר שפעם המלך היה לו בן שהיה צריך להיות אחריו המלך, אבל ראו שהוא לא כזה חכם גדול, אז מה עושים? שלחו אותו ללמוד חוכמה. קיצר, אחרי שנתיים הוא חזר, עשו מסיבה לכבודו, ואז אמרו השרים, נראה מה החוכמה שלו. אמרו לילד, מה למדת? אמרו, למדתי, טוב. אמרו לו, תצא מהחדר. לקחו טבעת, טבעת. הכניסו לתוך היד, סגרו. אמרו לו, מה יש ביד? הסתכל, עשה חשבונות וזה. אמר, זה משהו עגול חלול. השתבח שמו, תראה מה זה. ואז אמרו לו, ומה זה? מה בתוך היד? עגול חלול, נכון, אבל מה זה? אמר, זה אני לא למדתי, אבל זה אני יכול לשער לבד. אולי אבן ריחיים? זה נקרא, הוא חכם, אבל אין בו דעת. לא, אבל הדוגמה זה כתוב פה בעצם, רבותיי. הדוגמה כתוב פה. תלמיד חכם שאין בו דעת, זה יכול להיות תלמיד חכם גדול. אבל אין בו דעת להתנהג כמו בן אדם. הוא נכנס בלי לדפוק, לא קראו לך. זה הכוונה, זה הדוגמה. משה רבינו זה תלמיד חכם שיש בו דעת, שמה? שהוא היה משה רבינו, ובכל זאת הוא בנה את המשכן, והוא לא נכנס עד שהשם לא קרא לו. זה הדוגמה לתלמיד חכם שיש בו דעת. מספיק שאמר לי מוסים, יש לו דעת, הוא פרופסור, אבל אין לו מתנהג כמו בר. הוא לא דעת, לא יודע. זהו. דבר מסוים אין בו דעת, לא שם לא... כן. אמא שלי עליה שלום הייתה מספרת שהיה פעם, לא קשור לתלמידי חכמים, סתם אני מספר בגלל שדיבור על העניין הזה, שהיה פעם אחד שהיה מאושפז, לא עלינו במקומות של... אז יום אחד אמרו שהוא כבר בסדר, אז בא פרופסור לראות אם הוא כבר בסדר. אז שאל אותו, תראה אני אספר לך סיפור, ואני אומר לך מראש שמשהו בסיפור הזה לא הגיוני. אז כשאתה שומע משהו לא הגיוני, תעצור אותי, אני יודע שאתה כבר בסדר. אמרו, אין בעיה, על בליינד עניתי לך. טוב, מה הסיפור? הוא אומר לו, תראה, היה בחוצ'יק גוי, שבת בבוקר, שבע בבוקר, עלה לאופנוע שלו, חוב אלנבי בתל אביב, התחיל לטוס, הגיע ל-80 קמ"ש. 80 קמ"ש, פתאום נעצרה שם מונית, מישהו פתח את הדלת, הוא נתקע בתוך הדלת, אף עם האופנוע שלו סלטות ככה. האופנוע נפל במקום אחד, הוא נפל במקום שני, הראש שלו נפל במקום שלישי. אחרת לא הראש. אבל מה, הוא בחורצ'יק צעיר, לא התבלבל. קם, הלך, לקח את הראש, שם אותו על הכתפיים. נכנס לבית מרקחת, קנה פלסטר, הדביק. הוא אומר לו, רגע, פה משהו לא בסדר. אומר לו, נו, מה? נכון, אלן בי שבת בבוקר, אין בית מרקחת פתוח. אדם... כי יקריב מכם קורבן להשם. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, רש"י אומר, כשיקריב בקורבנות נדבה, דיבר העניין. כשיקריב בקורבנות נדבה, דיבר העניין. כך רש"י אומר. אחרי זה דיבור הבא, אומר רש"י, אדם, למה נאמר? מה אדם הראשון לא יקריב מן הגזל, שהכל היה שלו. אף אתם לא תקריבו מן הגזל. רבותיי, מה כתוב בפסוק קודם? אדם או כי יקריב? אדם. אז למה רש"י מפרש קודם את הכי יקריב? הוא אומר, כי יקריב, בקורבנות נדבה דיבר העניין. ואז הוא מפרש, אדם? מה זה אדם? למה נאמר? מה אדם הראשון לא יקריב מן הגזל? אומר רבי אברהם פלאג'י, אומר, מאוד יפה. כולם יודעים שגוי יכול להביא קורבן, אבל איזה קורבן הוא יכול להביא, נדבה או חובה? עולה, רק
עולה ולא שלמים. וחובה בטח שאין לו. עכשיו, רק נדבה, כן? נדבה והוא יכול להביא עולה. עכשיו רבותיי, כשכתוב אדם, מה זה בא להגיד? אתם קרואים אדם ואין אומות העולם קרואים אדם. אז אם היה מדובר פה על קורבנות חובה וכתוב אדם, אז לא היה שאלה למה כתוב אדם. כי מה זה בא להגיד לי? שגוי לא יכול להביא קורבן חובה. אבל עכשיו מה קרה? רש"י פירש כי יקריב בקורבנות נדבה, דיבר העניין. אז אם מדובר על נדבה, זה גם גוי יכול. אז אם גם גוי יכול, אז למה כתוב אדם? אדם למה נאמר? כאן הוא פירש שהכוונה שלא יוקח מן הגזל. עוד דבר אומר רבי אברהם פלאג'י, זה עמוד 12, ועכשיו אנחנו כבר ב-13, ממשיך רבי אברהם פלאג'י להגיד עוד הסבר. הוא אומר, כשאני לעצמי אמרתי את זה, את ההסבר הקודם הוא הביא בשם ספרים אחרים, אבל עכשיו הוא מביא בשם עצמו שכתוב שבן אדם חוטא הוא נחשב בהמה. בן אדם חוטא הוא נחשב בהמה. על ידי שהוא יעשה תשובה ויקריב קורבן, הוא חוזר להיות בן אדם. אז אם מדובר פה על קורבן חטאת, על קורבן חובה שבן אדם מביא על עבירה, אז לא היה שאלה למה כתוב אדם, כי על ידי כי יקריב הוא הופך להיות בן אדם. כי עד עכשיו היה לו דין של בהמה. אבל עכשיו שהתורה שפירה שמדובר פה על קורבן נדבה. נדבה זה לא בעל חטא. אם זה לא בעל חטא, אז אם ככה... אם זה לא בעל חטא, אז למה כתוב אדם? לכן פירש רש"י. אדם כי יקריב הכוונה, נדבה, אז זה לא בעל חטא. אז גם קודם הוא היה אדם. אז אם ככה, אדם, למה נאמר? להגיד לך שהוא יקריב מן הגזל. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם. כאן כתוב כך, ואילו בריש פרק ד' כתיב, דבר אל בני ישראל לאמור, לא ואמרת עליהם. למה כאן כתוב ואמרת עליהם ושם כתוב לאמור? אומר על זה הבחור רוזנטל, פשוט מאוד. כאן, מה קרה? אין מזגן עכשיו, כל קל אדם. מוריי ורבותיי, אומר פשוט מאוד, כאן אצלנו לא מדובר על חטא, ואם לא מדובר על חטא, אין בעיה להגיד, ואמרת עליהם, אבל שמה מדובר על קורבן חטאת, כאן קשה להגיד ואמרת עליהם. בן אדם קשה לו לשמוע את המוסר הזה. לכן הוא אומר, דבר בני ישראל לאמור, לא ואמרת עליהם. ואם מן העוף קורבנו, רש"י אומר, ואם מן העוף תמות וזכרות בבהימה ואין תמות וזכרות בעופות. למה? למה בעופות לא צריך להיות תמים? אומר על זה רבי אברהם פלאג'י, הוא מביא מספרים, נדמה לי שזה רמב"ן אפילו, אומר ככה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב שרבים. בעלי חיים, אם יש להם מום, זה בדרך כלל בא מאיפה? ממריבות. אז הוא אומר, אם אתה בעל מום, אז תלך הביתה, לא רוצה אותך. אבל בעופות, הרי נדבר על בני יונה. הבני יונה האלה, או התורים, הם כשהם קטנים, הם כל כך, הם לא רבים בכלל אחד עם השני. אז אם ככה, מאיפה יש להם מום? נולד עם מום. אם ככה, זה לא מפריע. את המריבות הקדוש ברוך הוא לא אוהב, לא את המום. כך אומר הרמב"ן. הוא מעריך על זה, הרבי אברהם פלאג'י מעריך מאוד להסביר לפי זה עוד מדרשים. כתוב שם שהאומות באו לבלעם ושאלו אותו, למה הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל קורבנות, למה לנו לא? אז הוא אמר להם, בגלל שלהם יש שלום ולכם כל הקורבנות זה רק שלום ואתם שאין לכם שלום, ואיכן שם ישראל נגד ההר, היה להם שלום. מה הקשר? אז הוא אומר, כיוון שהתורה זה רק על ידי שלום אפשר לקבל, לכן כתוב ואיכן שם ישראל נגד ההר. והקורבנות, גם כמו שאמרנו עכשיו, זה באים על העניין של שלום. רק שלום הקדוש ברוך הוא אוהב.
ואם ככה, כשהאומות העולם נקראים נפשות, כמו שכתוב אצל עשיו, מילה הקדוש ברוך הוא לא מקבל את זה. על כל קורבן צריך להביא מלח, וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, זה פרק ב' פסוק י' ג', ולא תשבית מלח ברית אלוקיך. אומר הכלי יקר, יש, כך כתוב בכלי יקר, יש הרבה הפכים בעולם. המלח הוא בא משני הפכים, כי במלח יש גם אש וחמימות, וגם המלח הוא תולדה של מים, אז זה קרירות. אם ככה זה הפוך מהאש, אז איך זה מסתדר? תשובה היא, יש דברים כאלה בעולם. כל קורבנך תקריב מלח בא להגיד שהקדוש ברוך הוא בעל הבית על הכל, גם על הדין וגם על הרחמים, גם על האש וגם על המים. לכן על כל קורבנך תקריב מלח, להראות שהקדוש ברוך הוא שולט גם על כל ההפכים. כך אומר הכלי יקר, שלח את זה בועז בר דיין. וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוקיך. אומר רבי אברהם פלאג'י, שבספר פענח רזה כתוב שבמלח זה ראשי תיבות. ברית מילה ליום ח'. ברית מילה ליום ח', ראשי תיבות במלח. מה זה בא להגיד? שמי שעושה קורבן, מי שעושה ברית מילה כאילו יקריב קורבן, כך כתוב בזוהר הקדוש, הוא כאילו בנה מזבח להשם. וזה אומר, ולא תשבית מלח ברית אלוקיך, שאת הקורבן הזה שנקרא ברית מילה, את זה לא תשבית גם כשלא יהיה בית המקדש. כי מלח ראשי תיבות מילה ליום ח'. אז בכל קורבן מנחתך במלח תמלח. אבל ולא תשבית מלח ברית אלוקיך, את זה לא תשבית אף פעם, גם כשלא יהיה בית המקדש. עוד דבר אומר רבי אברהם פלאג'י בעניין הזה, שכתוב שאשת לוט, בגלל שלא נתנה מלח לאורחים, אז היא הייתה... מה? מלח. נציב מלח. ואנחנו יודעים שצדקה נקראת מלח. איפה זה כתוב? מלח ממון חסר. מה המלח של הממון? לחסר אותו, לתת לצדקה. ואם ככה, זה מה שכתוב כאן. וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוקיך. אף פעם אל תפסיק לתת צדקה. למה? כי זה המלח של הממון, וזה המלח של כל החיים. שנותנים, הקדוש ברוך הוא מתחשב בזה. ואם זבח שלמים קורבנו, פרק ג' פסוק א', אומר רש"י שלמים, למה זה נקרא שלמים? שיש בהם שלום למזבח ולכהנים ולבעלים. אז מסופר על רב חיים מוולוז'ין, שהוא הלך, לא שהוא הלך, אלא הוא שלח, משולח, לגייס כסף לישיבה. והמשולח הזה הגיע לפלויני, והפלויני הזה אמר, אני את הכסף אתן ישר לרב חיים מוולוז'ין ביד. לא רוצה שאתה תרוויח על זה את ה... איך זה נקרא? את העמלה. הוא בא לתת לרב חיים מוולוז'ין, אז רב חיים אמר, לא רוצה לקחת ממך. לא רוצה לקחת. אמר לו, אתה יודע שגוי יכול להביא רק קורבן עולה. גוי לא יכול להביא שלמים, רק עולה. למה? הוא אומר, גוי לא יכול להבין שעוד מישהו ייהנה מזה. לא, אני נותן לקדוש ברוך הוא, רק קדוש ברוך הוא יהיה מזה. לא. יהודי מביא גם שלום, אם יהיה גם לכהן, יהיה גם לך, יהיה לכולם. אומר, מה פירוש שאתה רוצה לתת? למה שלא ייהנה מזה גם השליח? למה אתה לא? זה עכשיו לא הולך לצדקה. זה עכשיו לא הולך לצדקה. אני לא שומע. עכשיו זה לא הולך לצדקה, ברגע שזה מגיע אליו, זה לא הולך לצדקה. כן, אתה יודע מה? אז יכולת לשלוח מזמן, למה לא שלחת מזמן? חיכית שהוא יבוא, נכון? זאת אומרת שבלי השליח לא היית נותן. מי הפריע לך לשלוח מקודם? הייתי עכשיו בברזיל, ובשבת התארחתי על שולחן של יהודי נחמד מאוד, קוראים לו שטרן. יש לו בית יפה, ארבעה חדרי אירוח, תמיד מלאים ראשי ישיבות, שבאים
להיות משולוחים. כשאני התארחתי אצלו, היו שם על השולחן בשבת מלא הרבה אנשים, תלמידי חכמים גדולים. היה שולחן שבת, מכובד מאוד. מכובד מאוד. זאת אומרת, מלא דברי תורה וזה, היה מאוד יפה. דרך אגב, השטרן הזה, הוא למד פה בארץ, ובאחד הפעמים שהוא חזר, הוא הגיע לאוגנדה. הוא נחטף במטוס. כן? כן. לענייננו, אז שם על השולחן בשבת, בואנוס איירס. אז זה לא בואנוס איירס, אז משהו אחר, סאו פאולו. מה? שתי אצבעות על המפה. אפילו על המפה. אפילו על המפה. תלוי אצבעות של מי. תלוי מפה. לענייננו רבותיי, אז היה שם, שמעתי שם דברים יפים מאוד, אבל לפני כן אני אספר לכם סיפור. האבא שלו, האבא של שטרן הזה, הוא יצא באונייה האחרונה שיצאה מגרמניה לפני המלחמה. לאן? לאן שהאונייה נוסעת? מה זה משנה לאן? לאן שהאונייה נוסעת? לאן האונייה נסעה? לברזיל. שיהיה ברזיל, מי ידע אז איפה זה ברזיל בכלל? אבל ברזיל, ברזיל, מה, העיקר לא להיות בגרמניה. והם נסו לגרמניה, הם נסו לברזיל, והגיעו ובהתחלה לא היה מה לאכול וכל זה, והשם עזר, השם עזר והם התעשרו, ונותנים בצדקה ביד רחבה מאוד. ממש ביד רחבה, וגם בעין טובה ונעים. באתי שם ל... לאן באתי? סן פאולו. באתי לשם ביום חמישי בבוקר, ביום חמישי אחרי צהריים הלכתי למינכה. אז ניגש אל היהודי, שולם עליכם. עליכם השולם. אז הוא אומר לי, אני מחכה לך שתבוא, אני רואה אותך באינטרנט כל הזמן. ועכשיו אני שמח שבאת. קוראים לי מוישה קמינצקי, כך קוראים לי. יהודי מבוגר, ואני יודע, 75, 80. צריך לספר לי וזה, וככה תוך כדי השיחה, הוא אומר שלפני 10 שנים הוא נהיה חולה. והתברר שיש לו, לא עלינו, סרטן במוח. צריכים לעשות ניתוח, ואחרי זה כימותרפיה, אבל אתה יודע, ניתוח במוח, לא בטוח שקמים מהשולחן, ואם קמים משולחן הניתוחים, לא ברור איזה בן אדם יקום. למה שחס פעילה יכולים לפגוע ב... שהופך להיות בן אדם אחר. לא, תמיד פוגעים, השאלה היא כמה. ואתה אומר, תמיד פוגעים, השאלה בכמה. ואם הוא יקום אותו בן אדם, השאלה אם הוא יוכל לזה ידיים ורגליים. בקיצור, זה נורא והיום. מה עושים? הוא אומר, אני זוכר, א', זה גמרא, אבל חוץ מזה, אני זוכר את זה עוד מסבא שלי. סבא שלי תמיד היה אומר, הוא ירושלמי במקום. זאת אומרת, סבא שלי תמיד היה אומר, לעולם יבקש אדם רחמים קודם שיחלה. שאם יחלה, אומרים לו, אבי זכות, וייפטר. מרא בשבס. כן. אבל הוא אומר, סבא תמיד היה חוזר על זה. אז אני זוכר את זה מסבא שלי, מאוד טוב. אבל מאיפה אני אביא עכשיו זכויות? אז הוא אומר, נזכרתי באדון שטרן. אדון שטרן יש לו הרבה זכויות. האבא. הוא אומר, לקחתי אותו לרב אילוביץ', הרב אילוביץ', הוא הרב החסידי שם בסאו פאולו, והוא נחשב אוטוריטה רצינית. לקחתי אותו לשם, אמרתי לו, בואי לי, אני כהן, אתה לוי. נו, מה לוי צריך לתת לכהן? אז הוא אמר, תרומת מעשר. אמר לו, מוישה קמינצקי, נכון, אז אני מבקש ממך, תן לי 10% מהזכויות שלך. והרב שאל אותו, אתה מסכים לתת? אמר, כן. הוא נתן 10% מהזכויות שלו, ועשו קניין אצל הרב. עשו קניין, הוא נכנס לניתוח, יצא מהניתוח, הוא בריא, והכל בסדר. 10% מהזכויות שלו נתן. הוא אמר, כמה 90 שם. מה? כמה שווים 90 אז. כמה שווים 90 אתה אומר. אל תדע, זה נשאר לו כולם. אז זה מאוד יפה. ואז שסיפרו את זה בשולחן, אז היה שם קורלנסקי, הנכד של רב מיכאל יהודה.
הוא סיפר מהרב גלינסקי, סיפור מאוד יפה, שהרב גלינסקי סיפר בשם הרב אונגר. הרב אונגר, הוא היה רב פה בבני ברק, אתם יודעים, הוא... הסיפור הולך ככה, היה יהודי הונגרי שהגיע למחנות באושוויץ, ואשתו הלכה למקום אחד והילדים הלכו לשמיים, והוא הלך למקום אחר. על הדרגש שהוא שכב באושוויץ, שכב לידו הרבי שאיניקל. זאת אומרת, נכד של אדמו"ר. יהודי חסידי כזה, עם כל ההתלהבות החסידית. והרבי שאיניקל הזה יום אחד אומר לו, עוד שבועיים פסח. עוד שבועיים פסח. אז הוא אמר לנו, אז מה אתה רוצה להגיד? אז הוא אומר, מה אני רוצה להגיד? צריכים מצות. אמר לו, תגיד, אתה נורמלי? הלוואי חמץ יהיה לנו. מה אתה מדבר? על איזה מצות? לא, מצות. השם עזר, איפה שהיהודי הזה עבד, היה שם מחסני מזון. ובדיוק הבעלות הברית הפציצו, ומחסן מזון אחד נפרץ. ומלא חיטה התפזרה. אבל אם מישהו לוקח, עושים חיפוש. אם מישהו מוצאים אצלו, הורגים אותו על המקום. אבל הוא, מההתלהבות של השכן שלו, כל כך זה, אז הוא הלך והתחיל לגנוב בזה והסתיר את זה, ואחר כך הכין שתי אבנים, ועשה מזה קמח, ואחר כך הוא השיג כמה קרשים, ועשה מזה בצק, ועשה מצות, וזהו. עכשיו, איך מכניסים את זה למחנה? היה לו מצה אחת, אבל היא הייתה עבה. הוא שיער שיש כאן שיעור שלפחות שני כזה ישים. אבל איך מכניסים את זה למחנה? אז הוא החליט שישים את זה בבית השחי, וככה הוא יבוא. וככה הוא נכנס באמת, הוא עבר את כל השמירות, עד שהוא הגיע לצריף. לפני הצריף תפס אותו נאצי אחד, ואמר לו, מה יש לך ביד? תהיה, תעשה ככה. תרים את הידיים. הוא הרים את הידיים, והמצה נפלה. ההוא התנפל עליו, נתן לו כאלה מכות, עד שהוא איבד את ההכרה. כשהוא התעורר, הוא ראה את המצה שבורה. כלומר, ההוא דרך עליה. אז הוא ליקט מה שאפשר היה ללקט, ונכנס לצריף. עלה לדרגש, עוד פעם התעלף. כשהוא התעורר עוד פעם, אז הרבי שאיניקל הזה היה לידו, והוא מספר לו. ככה עבדתי על זה כמה ימים, ועכשיו זה, והכנסתי את זה, ועכשיו היה שני כזייסים, בקושי נשאר כזית אחד. אז ההוא התנפל עליו, תן לי את זה. מה? אני מתפלא לך, אני עבדתי על זה, אני קיבלתי את המכות, אני סיכנתי את עצמי ואתה תוכל את זה. אמרו לו, כן, הרי אם לא אני הייתי פה, אז אתה בכלל לא היית זוכר שפסח. רק בזכותי יש לך את זה. וחוץ מזה, אני יודע את ההגדה של פסח בעל פה, ואם אתה תיתן לי את זה, אז אני אגיד איתך את ההגדה של פסח. ככה הוא לחץ עליו עד שבסוף, אמר לו, טוב, אתה יודע מה, אני אתן לך לאכול את זה, אבל הזכות תהיה שלי. אמרו, בסדר. העיקר שלא יעבור עליי פסח בלי לאכול מצה. ככה עשו. הגיע ליל הסדר, שכבו על הדרגש, הוא אמר לו את כל ההגדה שהגיעו לשולחנו ירח, הוא אכל את המצה. הרבי שאיניקל אכל את המצה, והזכות תהיה שלו. למחרת בבוקר, הם הולכים לעבודה, וכל הדרך, הרבי שאיניקל הזה, אומר איתו את התפילה. פסוקי דה זימרה, ויועצר, ושמונה עשרה. וכשהם הגיעו למקום העבודה, אז כבר הגיעו עד הלל. אבל הרבי שאיניקל הזה שכח איפה הוא נמצא, והתחיל לצעוק. ברוך אתה השם, לקרוא איזה הלל. על המקום קיבל כדור בראש ומת. זהו, יום טוב ראשון של פסח, זה היום צד שלו. נגמרה המלחמה, היהודי הזה השתחרר, מצא את אשתו, הקים בית חדש, זאת אומרת, הולידו עוד ילדים. יום אחד, הוא מגיע לרב אונגר, הוא מספר לו את כל הסיפור הזה, הוא אומר, הרב, הלילה, הרבי שאיניקל הזה בא אליי בחלום. הוא לבוש לבן, הוא לא זוהר, אבל הוא רוצה שאני אוותר לו על הזכות ההיא. אני אמרתי לו לא. אבל באתי לשאול את הרב אם זה בסדר. כי מה פתאום שאני אוותר לו? הרי הכל היה בעצם מגיע לי, רק אני ויתרתי לו לאכול את זה. ועד הזכות, הוא הסכים. עכשיו מה הוא בא פתאום? מה הרב אומר? הרב אונגר חשב, אמר לו,
זה לא שאלות לרבנים, זה שאלות של אדמו"רים. תלך לרבי ממחנובקה. הרבי ממחנובקה, יהודי של מסירות נפש, ברוסיה, מה שהוא עבר, דבר איתו. הוא בא לרבי ממחנובקה, הרבי שומע את כל השאלה, הוא אומר לו, תראה, מן היושר, אז ודאי שצריך לוותר לו. הוא אומר, מה? מהיושר לוותר לו? מילא אם הרבי אומר לי לוותר לו ולפני משור הסדין, יושר? היושר זה מגיע לי! מה פתאום יושר לוותר לו? הוא אומר לו, הרבי, למה אתה לא מבין? הוא היה יהודי חסידי והתלהבות והמצוות והמסירות נפש, ובסוף הוא אפילו מת על קידוש השם. אבל הוא מת. מה שיש לו, זה מה שיש לו. הוא לא יכול יותר לעשות. גם אין לו ילדים שיעשו בשבילו. אתה חי. ויש לך גם ילדים, גם אם תמות, הם ימשיכו לעשות אחריך. אז לא מן היועיל של לתת לו את זה. שמע ככה, אמר, רבי, אני מבטר לו. אמר, אתה מבטר לו? ככה מבטרים? תנו את המפתח, תיכנס לבית מדרש, הבית מדרש ריק עכשיו, תפתח את ארון קודש, תכניס את הראש שלך פנימה, ותגיד לקודש ברוך הוא שאתה מבטר לו. הוא נכנס לבית כנסת, היה חושך. רק המנורות של הנר תמיד, הוא הכניס את הראש פנימה לתוך הארון קודש, התחיל לספר. הוא נכנס לכל המצב שהיה אז, והתחיל לגלוש הדמעות, והוא שבחה וסיפר, וכל מה שעבר עליהם, ובסוף, אמר, ריבוני של עולם, עכשיו אני מוותר לו על כל הזכות הזאת, שיהיה לו את זה. סגר את הארון קודש, בא ללכת הביתה. אומר לו, הגבאי, האדמור ביקש, אתה גומר שתיכנס אליו. אז אמר, אני מצטער. מבקש סליחה, תגיד לאדמור שאני אבוא מחר, אני לא מסוגל עכשיו, אני גמור לגמרי, אני מוכרח ללכת לנוח. הלך לנוח, נרדם בבית, הוא בא אליו בחלום, אומר לו, יישר כוח, תודה רבה לך, תודה רבה. אחרת הוא הגיע לרבי. אז הרבי אומר לו, תראה, זה ברור שהוא בא אליך בחלום, הוא אמר לך, יישר כוח, ברור, כן. אבל תראה, הוא מת על קידוש השם. הרוגי מלכוס נמצאים במחיצתו של הקדוש ברוך. תאר לך איזה מסירות זה היה בשבילו. כמה הוא התחנן לבקש רשות שיתנו לו לצאת ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא כדי לבוא אליך בחלום ולהיות שנורר אצלך על עוד איזה זכות אחת. תראה כמה בעיני אלה שכבר מתו, כמה שווה עוד זכות אחת? הרי אנחנו חיים. עד כאן המייס. בומבה לבומבה. לא כתוב. יש אותו בדקות. לא כתוב. לא כתוב, זה חי. יש אותו מוחלט. יו, רואי לשטרן הזה ויתר על 10% מהזכויות שלו. כשסיפור... זה אבא שלו, גם. כן, הוא רואי לשטרן, והבן זה... ז'קי, ז'אפ יעקב. עכשיו, אבוי לשטרן הזה, בשעה שסיפרו את הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו, והגיעו לחלק שמענו מה האדמור אומר לוותר או לא, אז אחד הרבנים שישב שם, תלמידי חכמים, אמר, נו, בואי לי, מה אתה אומר? הוא אומר, ודאי לוותר. שאל אותו, למה לוותר? הוא אומר, כי צריכים לתת. כי צריכים לתת. זה היהודי הזה. צריכים לתת. כל הזמן לתת. ואם כבר סיפרנו, אז נספר עוד סיפור. או שחבל לבזבז את זה עכשיו. לא, לא, חבל, חבל, חבל. הסיפור מחזק. הסיפור מעניין מאוד. אני בליל שבת התארחתי אצל הרב הבלין, שבעצם הם אלה שהזמינו אותי, והרב הבלין סיפר שיום אחד היה רב דון סגל אצלם ב... איפה? סן פאולו. והוא היה אצלו בבית, אצל הרב הבלין. והוא קיבל קהל, אנשים באו לבקש עצות, לבקש ברכה. יהודי אחד נכנס, אני לא זוכר אם הוא סיפר שהיהודי הזה ביקש עצה מה לעשות עם מס הכנסה, עלו עליו או מה, לא יודע בדיוק מה.
בכל אופן, הרב אמר לו, רב דון סגל, שאתה בא אצלם, תגיד את כל, תגיד כל הזמן את הפסוק, ויקם השם בסנדרים. זהו. הוא היה רבה בנייה שם, הוא שמע שככה הוא אומר, בסדר. אותו שבוע, הרב אבלין פתאום היה צריך לנסוע לארץ. היה צריך לנסוע לארץ דחוף. אז הוא הזמין כרטיס, לקח את הפספורט שלו, הפספורט שלו הוא ישראלי, ונסע. הוא בא, השם ישמור. זה פג תוקף. אין לו דרכון. אבל הוא מוכרח לנסוע. אז הוא הלך, כתב פתק, ויקם השם בסנדרים, והדביק את זה על התאריך. זהו. עם זה הוא ניגש לשדה התעופה, נותן את זה, עבר משמר אחד, עבר משמר שני, יש שם ארבע משמרות, עבר את כולם. ויקם השם בסנדרים. עלה למטוס, תיישב. המטוס עברי, הוריד את הפתק. גמרנו. הוריד את ה... הוא הגיע לשוויץ. משוויץ צריך להמשיך עוד טיסה לארץ. הוא ניגש לברר, אין מקום על הטיסה. אין מקום, לא שייך, טיסה דרך ספרד. עכשיו, אם הוא היה נוסע דרך ספרד, אז הוא כבר היה מפסיד את הסיבה שבשבילה הוא היה צריך להגיע לארץ. זאת אומרת, הזמן לא היה תופס. הוא אומר, מתחנן, אין מה לעשות, אתה מוכרח לנסוע דרך ספרד. אין מה לעשות, אין מה לעשות. הוא ניגש לדלפק שם, הוא אומר, נוקד, תן את הדרכון. הוא מסתכל, הוא אומר, מה זה? פג תוקף. אז הוא אומר לו, מה אתה רוצה? נסעתי עם זה היום, מסתכל. הנה, יש חותמות, נסעתי עם זה היום. הוא לא יודע מה לעשות. פקיד, ניגש לאחראי. הוא אומר לו, תראה, יש פה דרכון ישראלי, פג תוקף. אבל הבן אדם נסע עם זה היום. אז הוא אומר לו, פג תוקף? אין דרך ספרד, ישר לתל אביב. ככה הוא הגיע. לא יודע למה, כנראה זה הפרוצדורות. פג תוקף, ישר לתל אביב, לא דרך ספרד. זה גירוס כבר, זה לא... נו. נסעתי לחתונה של יתום. כן. אחר נפלתי לנסוע לחתונה, היה בלונדון, אני לקח את הדרכון, נסע, מגיע שם לשדה התעופה, לקחתי את הדרכון הישן. אפילו פה לא שומעים כל שכן בבית. לקחתי את הדרכון הישן שפג תוקפו. נסעת לחתונה של יתום, ובטעות לקחת דרכון ישן. היה שני דרכון, לקחתי אחד, נסעתי לדרכון פג תוקפו. כן. לא הגעתי פה, אני מגיע שם, אני מראה את החותרת שהייתה שם. היא אומרת לי, אבל זה, אוי, לא שמתי לב, זה הדרכון הקודם. אז מה אתה בא, היא אומרת? אמרתי לי, אני בא לחתונה של יתום. אחרי זה, אני גם מתחיל לסמור, ושמה חותמת מפרבת איזרעאל. מה אתה אומר? הוא אומר שהוא נסע לחתונה של יתום. הוא החליט ברגע האחרון, אז הוא לקח את הדרכון ונסע לשדה התעופה. הוא בא לשדה התעופה, הוא רואה שהוא לקח את הדרכון הישן, שזה כבר פג תוקף. אז הוא ניגש לשוטרת, היא אמרה לו, אבל פג תוקף. אז אמר, אוי, סליחה, טעיתי. אז היא אמרה לו, למה אתה נוסע? אז אמר לו, חתונה של יתום. אז היא אמרה, טוב, פעם הבאה תיזהר. צלתי מיד הביתה שמישהו נשלח לי לשם את הדרכון החדש, עם זה חזרתי את הזרה. טוב, נמשיך הלאה, סיפורים פעם אחרת. אם הכהן המשיח, אם הכהן המשיח, מה? ברזיל גדולה, זה הרבה שעות כיסה. אתה שומע? ברזיל גדולה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם, אנחנו בעמוד 28. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם והקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר תמים להשם לחטאת. אומר האמרי חן, שלח את זה אברהם פזילו. אומר האמרי חן, מאוד יפה. כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה דף ד', לא היה ראוי עם ישראל לאותו אבון של חטא העגל, אלא כדי ללמד דרך תשובה לרבים, ולא היה ראוי דוד לאותו אבון, אלא כדי ללמד דרך תשובה ליחיד. עכשיו, הוא אומר, כתוב כאן מצוין, אם הכהן, מי זה הכהן? מי עשה את חטא העגל? אהרון. אהרון, אז זה הכהן. מי זה המשיח? דוד. אם הכהן, המשיח יחטא? למה? אבל הם לא היו רואים לאותו אבון. התשובה היא לאשמת העם, כדי ללמד דרך תשובה לרבים וליוחי.
ככה אומר הימכן, מאוד יפה. ואם נפש אחת תחטא בשגגה, אומר על זה המגיד ובברו מזלות שוב. יש צדיק שעובד את השם ואף על פי כן תחטא. למה? כי זה נפש אחת. עובד לעצמו, לא עושה את מה שהוא צריך לעשות בשביל אחרים, זאת אומרת את ההשפעה על אחרים, וזה נקרא שהוא נפש אחת, אז תחטא, זה נקרא שהוא חוטא. נדמה לי רבי ישראל סלנטר היה אומר את זה. הצדיק, צדיק עם פלץ, בתוך המעיל שלו מתעטף רק לא חם. למה רק לך חם? אם אתה כבר זכית להיות צדיק, אז אתה תעשה לכולם שיהיה חם. ללמד לאחרים. אמרתי לכם פעם שהיה רב ישראל, נו, הגאון הזה, רב ישראל גוסטמן, הרב רב ישראל גוסטמן, היה גאון אדיר, שבגיל 18 רב חיים מויזר הכניס אותו לבית הדין שלו. והוא, פעם סיפר לי אברך שלמד אצלו בכולל, הוא אמר להם פעם, הרי אם אישה יהודייה מעוברת, נכנסת לחדר, לכאורה צריכים לקום. למה? גדול הדור נכנס. הוא הרי יודע את כל התורה כולה. הוא צדיק. אז הוא אמר, כזה תלמיד חוכם ואין לו תלמידים? לא צריכים לקום. מה זאת אומרת על עצמך? אם אתה תלמיד חוכם, צריך ללמד לאחרים. אתה עשר. מוריי ורבותיי, הבצבל שלח פה עוד משהו יפה מאוד. לא יודע איך זה בדיוק קשור לפסוק, הוא מביא את זה על הפסוק, והקריב את אשר לחטאת ראשונה, פרק ה' פסוק ח'. לא יודע למה זה כל כך קשור, אבל בכל אופן, הוא מביא מהרב עקיבא איגר, שהוא הגיע, רצה לבוא לבן שלו לבקר, לרב אברום, איך קראו לו? רב שלמה איגר. רצה לבוא לבקר. אך פעם שאמרה שהוא בא לבקר אצלו, אז מהבוקר עד הלילה אנשים דפקו על הדלת, וזה לא היה מנוחה. אז אמר רב עקיבא איגר לבן שלו, אני אבוא, אבל אני רוצה לנוח קצת. אז הלך רב שלמה איגר, וסידר לו אצל גביר שהיה גם מחוץ לגטו, נגיד ברחוב שלו, שם יהיה יותר קל. בסדר גמור. עקיבא איגר הגיע. ראש הקהל שמע שסידרו מחוץ לזה, מה פתאום? מה הוא עשה? הלך הוא, אמר לעגלון, רד, רד מפה, רד. הוא התיישב, תפס את המושכות, ונסע לתוך הגטו, לבית של רב שלמה איגר. אז בא אותו הגביר שהבטיחו לו שרב עקיבא איגר יתארח אצלו. הוא בא לרב עקיבא איגר ואומר, אני תובע את עלבוני. הרי אני קיבלתי את הזכות, ועכשיו לוקחים לי את הזכות הזאת, מה פתאום? אמר לו רב עקיבא איגר, תראה, יש לדון, מה הדין? האם זה נקרא מחוסר אמונה או לא? מה זה מחוסר אמנה? בן אדם מתחייב, בלי לחתום. הוא לא מקיים. האם זה נחשב שהוא לא אמין או לא? זה נקרא מחוסר אמונה או לא? הדין הוא, שאם זה התחייבות גדולה, אז הוא פטור. לא נקרא מחוסר אמונה. אם זה התחייבות קטנה, שבן אדם מתחייב גם בפה, אז אם הוא לא עשה, זה מחוסר אמנה. אני הייתי התחייבתי לבוא אליך לגור לשבוע הזה, אתה חושב שזו התחייבות גדולה. כי אני אבוא אצלך וזה, אז לפי שיטתך, אני לא מחוסר אמנה, מותר לי לא לבוא אליך. כי לא התחייבתי בכתב. אבל אני הרי יודע את האמת, שזו ההתחייבות קטנה מאוד. כיוון שמי אני בכלל? אז לפי דעתי, אני כן מחוסר אמנה. אז כמה שזה מחלוקת בינינו, אני אפצה אותך, אני אבוא אליך ואני אשתה כוס קפה אצלך. זה רב עקיבא איגר אמר, אנחנו נפצה. ההפטרה ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. מה הבעיה? אתה לא מאמין שזה ההפטרה? ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. אומר על זה הרב אחידו. אומר על זה הרב אחידו, שאדם שלומד תורה הוא נקרא בדרגה יותר גבוהה, אדם שלא לומד תורה הוא בדרגה יותר נמוכה. ישראל זה דרגה גבוהה, יעקב זה דרגה נמוכה.
אז הוא אומר, ולא תיקרא אתה, אז אתה יעקב, אבל כי יגעת בי, אז אתה ישראל. ולא תיקרא אתה, אם אתה לא קורא בתורה, אז אתה יעקב, אבל כי יגעת בי, אז אתה ישראל. יש כאן את המגיד מדובנה, הוא בעריכות גדולה מאוד, ממש בעריכות גדולה. נכון. לא, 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 לא. לא, לא, זה עבור סם פורסם. אנחנו, המגיד מדובנה הוא מעמוד 35 עד עמוד 46. איך זה לא תמצאת, מורן? לא לקרוא לי. מה מתמצאת? מה לא לומר? אתה מפסיק למלא את הדבר. מה? אתה מפסיק למלא את הדבר. זה הדובנה מאגר. לא ראיתי לך. היה כבר. היה כבר. אני לא יודע, אני לא עושה את זה בשלוש שניות. אתה רוצה סיפור מברזיל, אז למה אתה לא עושה? אתם כבר תראו את זה לבד. אין לי מספיק סבלנות עכשיו לתמצת את זה. אז תקראו את זה לבד אחר כך. זה לא קשה, זה קרי, מה שהמגיד מדובנה כותב. רק משום מה נזכרתי איזה מייסלה. שהיה, בגלל שהוא אמר למלא את הדפים, אז נזכרתי. שהיה, כתוב ש כשעושים ביקורים, אז העשירים היו מביאים קלטות של זהב. היו לוקחים רק את הפירות ונותנים להם את זה חזרה. והעניים לוקחים, מביאים קלטות של זרדים, ולוקחים להם גם את זה. אז מה אומרת? מכאן שבת הרעניה, אז לעניותה. אז מסבירים באמת, אבל טוב, בסדר. מכאן שבת הרעניה, אז לעניותה. אחרי העני הולכת העניות, אבל למה זה באמת ככה? למה לא, למה מהעני לוקחים גם את ה... אז אחד ההסברים... לא לבייש אותו. זה מה שהזכיר, או, זה מה שהזכיר לי, שאחד ההסברים זה שהשיר מביא, יש לו פרדס בלי עין הרע, טפו טפו טפו, 300 עצים, 400 כרמים. והוא מביא, הוא מביא! אבל נבח העני הזה יש לו עץ אחד חרוב, עץ אחד תהנה, עץ אחד זה. אז מה הוא כבר מביא? 2.5 תהנים, אז מה הוא עושה? הוא ממלא את זה בקש. עכשיו לך תוציא את הפירות, לא נעים. אז לוקחים לו את זה יחד עם הזה, וגמרנו, למלא את ה... את הדפים. לא, אז זה נזכרתי, שבת הרעניה, אז לעניותה, יש מייסל מאוד נחמל. היה פעם אחד שהיה נורא מסכן. מה שהוא עשה, שום דבר לא הלך. הכל היה תקוע אצלו. ואם היה תקוע היה טוב, הבעיה איפה שלא הלך, אז היה, לא היה תקוע. שם זה הלך טוב מאוד, מה שלא הולך. ומה עושים? עד שיום אחד הוא החליט, אתה יודע מה, בת הרעניה אז לעניותה? הלך לבית קברות, חפר קבר. שואלת אותו העניות שלו, מה זה? הוא אומר, זהו, נגמר לי, אני נמאס לי, גמר. כנסי, אני בא אחרייך וזהו. נכנסה העניות, איך שהיא נכנסה, תרמר, כיסת זהו. הלך הביתה, לקח הלוואה, הלך לשוק, התחיל לעשות, ועבד. העסק התחיל לעבוד. הוא לאט לאט נהיה קצת גביר. שבת אחת, הגיע איזה מועד, משהו, מכרו את העליות בבית הכנסת, אז תמיד היו רגילים שרק מהמזרח אנשים קונים. פתאום הוא מתחיל לעלות מחירים. אז הגביר של העיר, מסתכל אחורה, מי זה המתחרה החדש? הוא? מה זה? ניגש אליו אחרי התפילה, אומר לו, תגיד, מה קורה? אמר, ברוך השם. איך זה קרה? אז הוא מספר לו. הלכתי לבית קברות, קברתי את העניות שלי, ומאז אני... מה אתה אומר? יפה מאוד, יפה מאוד. אבל מה, הוא בער לו הקנאה? בער לו הקנאה. אחרי החג, הלך לבית קברות, חיפש את הקבר, פתח, אמר, צי, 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 ירוץ, הלך אליו. אמרה לו, אליו? בחיים לא. ראית מה הוא עשה לי? אתה אדם טוב, איתך אני אלך. טוב, אנחנו עוברים... הקדמות, אפשר להגיד מה נגיד?
לא, אנחנו עוברים לענייני פסח קצת. אז מהאגדה של פסח יצא השנה כנראה כמה אגדות, אבל מה שאני זוכר כרגע, שתי אגדות שדווקא הולכות טוב מאוד בשוק, ברוך השם. אחד זה החשוקי חמד של הרב זילברשטיין, ואחד זה עיסה ברכה מהסיפורים מהרב אלישי. בכל אופן, בחשוקי חמד הוא מביא כמה העניין הזה של ההכנות לפסח, הניקיונות, כמה זה מכניס יראת שמיים. הוא מביא שהיה בקנדה, הרב זילברשטיין מספר, שלח לו מכתב מקנדה, תלמיד חוכם אחד מספר שיש לו שכן לא דתי בכלל. יהודי שעבר שואה, לא שומר מצוות בכלל. אבל מה? את העניין הזה של ניקיונות לפסח, בשיא הדוויקוס. שומר, פסח אצלו זה... שאל אותו התלמיד חוכם הזה, מה בדיוק על המצווה הזאת את ה... אז סיפר שהוא היה בשואה, הוא איבד את האמא שלו, הוא היה ילד קטן. הדבר היחיד שהוא זוכר מאמא שלו זה הניקיונות של פסח. וזה אצלו הצוואה שלה. אז תראה כמה דבר גדול, כמה עירת שמיים מכניס העניין הזה של הניקיונות לפסח. יהיו שכנים בפתח תקווה, שיהיו כמו חביב. פסח הם מוציאים את הרעות לפסח. עכשיו רבותיי, עוד בעניין הזה הוא מביא הרב זילברשטיין שילדה אחת מבנות ירושלים, זה אני שמעתי פעם ממנו בעצמו, ילדה אחת מבנות ירושלים נכנסה לביתו של הגאון רב מיכל הורוויץ והיא ראתה שאין בלגן, אז היא התפלאה, אמר לה הרב הזה אל תתפלאי, אני אגיד לך משהו, בעצם צריכים לעשות ניקיונות, רק מה, הרבנית חולה והרבנית חולה, כן, והיא מתעשה כמו שאני הייתי רוצה, היא לא תעשה כמו שאני הייתי רוצה, אז אם אני אתחיל לזה ויהיה כאן כעס, זה חמץ יותר גדול מכל החמץ הזה. אז אני עושה את המינימום. ביום של בדיקת חמץ, אני מנקה את הבית, מטטר, ומחליף את המפה, וזה, את המינימום אני עושה, ו... כי צריכים לדעת שעם כל החוכמה, עם כל החומרות ועם כל הזה, אבל זה רק שאפשר. כעס זה יותר גרוע מהכל, צריכים להיזהר. בספר אוצרותיהם של צדיקים מביא הרב פרלוב שרב שמעון וולף רוטשילד הזמין פעם את הרב הקדוש רב שלוימה מבובוב זיעה לראות אצלו את הבית, הוא הראה לו את הבית של פסח, היה לו בית מיוחד לפסח. הוא מראה לו שזה פותחים לפני פסח רק. אז הוא אומר לרב, תראה, זה בטח הכי מהודר שאפשר, לא? אמר לו רב שלוימי מבובוב, תשמע, אני גדלתי אצל הסבא שלי, הדברי חיים מצאנז. הוא לא היה עשיר, אבל מה שנוגע למצוות לא היה אצלו משהו שהוא לא עשה כי אין לו כסף. לא היה דבר כזה. ואם זה היה נקרא מהודר יותר, הוא היה עושה מטבח מיוחד עם בית מיוחד לפסח. הוא לא עשה. אתה יודע למה? כתוב שבשביל לצאת ידי חובת מצה, מותר להשתמש רק בקמח שמחמיץ. כי לא חוכמה להשתמש בקמח שלא מחמיץ. קמח תפוחי אדמה, אתה לא יכול לעשות מזה מצות. אתה צריך לקחת קמח שיכול להחמיץ, ואתה צריך לשמור עליו שלא יחמיץ. וככה הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נזהר. לא חוכמה לקחת דבר שאי אפשר. לא, לקחת מה שיכול להחמיץ ולשמור עליו, זה נקרא להיזהר מחמץ. אז זה בעצם דוגמה לכל החיים. הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם הזה, לכולנו נתן יצרים. מי שאין לו, הוא חולה. אז יש יצרים, אז מה הוא רוצה מאיתנו? שנשתלט עליהם. כמו החמץ. זה יכול להחמיץ, אבל צריך להיזהר שלא יחמיץ. הפני מנחם סיפר שכשהוא היה ילד קטן, אז אבא שלו היה עסוק מאוד. הוא היה אדמו"ר של אלפי חסידים. אבל ערב פסח, זאת אומרת, בימים שלפני פסח, אז הוא אומר, הוא היה
הוא היה בתוך הבית, בבחינת והיגדתו לבינכו. אגיד בי. ראיתם מה הוא עשה? והיגדת כמו והיגדת, כאילו אגוד. והיגדת זה עם אי, אבל הוא עשה מזה. והיגדת אגיד בי, שהיה אגוד עם הבית. אז הוא אומר, הוא היה לוקח אותי לפה ולוקח אותי לשם, והייתי יושן אצלו במיטה. אומר, כשגדלתי, הבנתי שהוא כנראה לקח אותי לאפיית מצות ולכל המקומות, רק כדי שאני לא אפריע בבית. אז זה עוד דוגמה שצריכים לזכור, שבימים האלה, גם לקחת את הילדים מהבית, זה גם עזרה גדולה. הוא מסיים, אומר, הלכתי איתו למצות, ולא ראיתי אותו אומר הלל, אבל כל רמח העבריו פנימה אמרו הלל בשמחה ובהתלהבות. והיה הדם לכם לאות על הבתים. שלח יוסף מאיר ברנשטיין משהו נחמד. הוא אומר, אנחנו הרי כל העבודה שלנו זה שנזכה לראות גם את הילדים שלנו הולכים בדרך כמו שצריך. מתי תדע שהצלחת? אומר, דם זה סמל של המסירות נפש. למה? כי האדם הוא הנפש. כשתראה שהילדים שלך מוסרים נפש על מצוות, כשהילדים שלך תראה אותם מוסרים נפש בשביל יהודי, אז תדע שהצלחת. והיה אדם, אדם, המסירות נפש, לכם לאות על הבתים. אז תדע שמרנית הבית כמו שצריך. שלח לי השבוע יהודי בשם נון אנסבכר. אני לא יודע מי זה הנון, זאת אומרת, מסתומן נתן או נתנל, אולי ניסן. אולי נחמן. אולי נחמן. על כל פנים, שלח שאלה מאוד מעניינת. רב שמואל, תשמע, זו שאלה בשבילך. תשמע, שאלה מעניינת. תקנת חז"ל לכתחילה, מתי צריכים לבדוק חמץ? בליל י"ד. שואלת הגמרא, למה לא ביום י"ד? עונה הגמרא שהלילה הוא טוב בשביל הנר, נכון? שרגא בתיה רמיה ענלי. אז זה, לא רק זה, זאת אומרת, לא רק שהנר לא עוזר ביום, אלא יותר מזה, שעל ידי שזה יום אז לא כל כך רואים טוב, יותר רואים טוב בלילה עם נר בפינות בזה. בסדר גמור. אז הוא אומר, ואם אדם יוצא מהבית נניח שבועיים לפני פסח, הוא נוסע לאפריקה לחג, אז מה הדין? אז הוא יעשה בדיקת חמץ, לפני שהוא יוצא, אבל זה לא לכתחילה, לכתחילה מתי צריך? יפה. עכשיו תגידו לי בבקשה, מתי התחילה המצווה הזאת, זאת אומרת, הרי זה דרבונו, בדיקת חמץ זה דרבונו, בזמן בית המקדש כבר היה את המצווה הזאת? מאיפה אתה יודע שכן? ביציאת מצרים כבר עשו בדיקת חמץ? כיוון שזה במשניות, אז ברור שזה היה כבר בזמן הבית, לפחות בבית שני, ודאי שזה היה, כי זה כתוב במשניות. אז הוא אומר, אני לא מבין. כל עם ישראל עזב את הבית שבועיים מראש. אז מה החז"ל תקנו? בשביל הירושלמים עשו את זה כתקנוי. כתיקון איזה רק לירושלמים. ועוד פעם, גמרא ומוסיפה, אולי שיבדוק בבוקר. על מה אתה מדבר? כולם עזבו את הבית שבועיים מראש. אתה אומר, זה בשביל הדרך, חוי קובעת מי, שכוייך. שם הם צריכים לבדוק. סיכויים טובים מאוד שרוב האנשים לא ישנו בשום מקום, הם ישנו על הרצפה עם שקי שינה. זה רוב הסיכויים. מה אתה רוצה לבדוק את הרחוב? אלה שבדרך רחויקו, זה מה שאתה מתרץ, כמו שהוא. בדרך רחויקו, מי שנשאר בפריז. נו, נו, כמה יהודים נשארו בפריז בזמן בית המקדש? רוב היהודים מסתובבים הגיעו לארץ. אז הוא אומר, אז יוצא שהתקנה הייתה, בלכתחילה של התקנה, זה היה לירושלמי. בית המקדש השני, 42,000 בכל ארץ ישראל. כמה היה בפרס שם? אבל הם לא באו לרגלים. מה? לא באו לרגלים גם לא? לא שומע. מה בשנה הראשונה? תודה. טוב,
השאלה היא שאלה יפה, צריכים לתת את הדעת על השאלה הזאת. אבל חז"ל בתקנית תקנה, הם מסתכלים לנצח, זה לא אותו תקופה. אז הוא אומר מלכי, מי אמר לך שחז"ל תקנו את זה לאותו זמן? הם תקנו את זה ולקחו בחשבון את המצב שלנו ב-2000 שנה האחרונות, וידעו שזה יהיה בסדר. מי אמר שהם ישנו את זה? מה? לא, אז אתה אומר שהתקנה תוקנה רק אחרי בית המקדש? יכול להיות. איך אחר מדבר? משנה. אה? אז הוא אומר, אולי יש משניות שנכתבו אחר כך. הלאה רבותיי. השאלה היא טובה. צבי, אתה מסתכל ב-155. יש תשובה בסוגריים. לא, הוא כותב לי, הוא כותב בסוגריים שהשאלה היא כל כך טובה, שהרב לוינשטיין בטח יגיד על זה, שעל כזאת קושיה מי צריך תירוץ. אתה מכיר את הרב. הלאה, ראית רב צבי? אתה זוכר שלחת את זה? טוב, אנחנו עמוד 54, שאלה על הקידוש. לוקחים את היין ואומרים ככה, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון. בחר בנו מכל עם. לעומת זאת, בברכת התורה מה אומרים? שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. למה זה היה עם וזה נהיה עמים? מה? במצרים. מה במצרים? על מה אתה מדבר? כן, על מה זה מדבר? זה השאלה. חוץ מזה הוא שואל, בתחילת הקידוש אומרים, אשר בחר בנו מכל עם, ובסוף הקידוש אומרים, כיוונו בחרת מכל העמים. כיוונו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים. פה זה במצרים, ופה זה במדינת התורה, שאז הולכים לשאול את כל העמים, ובסוף... לפחות תגיד שזה בשמו מה שאתה אומר. הוא אמר, זה חצי דקה לפניך. הרב אמר, מישהו אמר... אז הוא, אתם שומעים, יש בהגדה של פסח, פשר דבר, כך קוראים להגדה. הוא מביא מאות שאלות על ההגדה עם התירוצים שכתובים במפרשים. אז הוא מביא גם את השאלה הזאת, והוא מביא בשם החתן סופר. חתן סופר. חתן סופר? מן שהיה דור חמישי של החתן סופר. סיטון סופר יש על פסח. לא, זה אחריו. זה אחרי החתן. החתן סופר אומר שהיו פעמיים שהקדוש ברוך הוא בחר בנו. בתחילת העולם, אחרי נוח, היה 70 אומות, ורק מדרך אחת הגיעו אל אברהם אבינו. ושם הקדוש ברוך הוא כבר בחר בחירה ראשונה. אחר כך התגלגל הלאה, והוא בחר בנו לתת לנו את התורה. אבל אז, בפעם הראשונה שהוא בחר, הרי זה היה בזמן שהיה דור הפלגה. שהם אמרו, נעשה מגדל ונהיה כולנו ביחד. שם הוא בחר בנו מכל עם באמת. רק אחר כך, במתן תורה, הוא בחר בנו מכל העמים. צבי ברנשטיין, לפני שנה שלח. הוא לא זוכר שהוא שלח. עכשיו הוא רואה את זה. למה לובשים קיטל בליל הסדר? יש על זה הרבה טעמים, הוא שולח עוד טעם. נראה לי שזה בדרך צחוס יותר. אבל הטעם שהוא שלח, זה פשוט, כי צריכים הרי לבדוק את הכיסים של כל הבגדים וזה. עכשיו חסר לך שבליל הסדר תשב בדיוק, יהיה לך בכיס משהו. אז אני אומר, הקיטל משתמשים רק ביום כיפור, בטוח אין שם כלום. אין כיסים. בקיטל אין כיסים בכלל. לא, אה, אז עוד יותר טוב. באמת יוצא מהעולם הזה בלי כיסים. אתה צודק. מקפידים שלא יהיה כיסים. מה יכול להיות? תשמעי, אתה יכול להיות טאבי. טאבי. אבא שלך לא לובש קיטל? אז מה? סידר. לא כתוב בשולחן אורך שצריכים. ענייני מנהגים. כל אחד יעשה מה שאבא שלו עשה. חוץ אם זה מנהג לא טוב. מישהו אמר לי, הראה לי. לא אמר לי, הראה לי. הגדה של פסח עתיקה, לא זוכר מאיזה מדינה, כתוב שמה
שכשאומרים מורר זה שאנו אוכלים, צריכים להצביע על האישה. לא יאומן. כתוב. ברור שזה מנהג לא טוב. נראה לי שזה היה כתוב רק בהגדה שלו. מה רע? אני גם ראיתי. עם ציור. זה בן אדם שבגלל הצרות שלך להתפיס אגדה במיוחד לעצמו. וגם באמסטרדם. אז כמובן יש מנהגים שזה מנהג וזה מנהג קדוש וכל אחד יעשה לפי מנהג אבותיו. יש מנהגים שזה לא מנהגים טובים. זה למשל דוגמה קיצונית לזה שזה לא מנהג טוב. מה? מנהג זה אותיות גיהנם. אבל חוץ מזה יש גם במשנה ברורה בהמון מקומות שהוא מביא ונהגו כך וזה לא מנהג נכון. הרבה פעמים הוא מביא מנהגים שנהגו ולפעמים הוא כותב וזה לא מנהג נכון. אז צריכים לשים לב. אם אתה יודע שזה מנהג, שזה תוספת, שזה גדר, טוב. אבל אם אתה לא מבדיל בשביל מנהג וגדר ודין, אז גם זה היה מתחיל לגבול. זה מנהג שאמור לפגוע במישהו, ודאי ש... אנשים מסירות נפש של מנהג, קטן של כמה, עיקר היית תורה. היום כותב, ראיתי הרבה של השפעים ונוהגים, לכל דבר, לא? מהמשנה ברורה, כן? כן, הרבה פעמים הוא אומר לא לנאום. נכון מאוד. מוריי ורבותיי, אז הוא מביא כאן עוד מייסה, מהלך מעניה, הרי זה נקרא, המצה נקראת נעמה דאסוותה. לחם, גם נעמה דמהינותה, וגם נעמה דאסוותה. גם לחם של אמונה וגם לחם של רפואה. אז הוא מביא מהרבי מקלויזנבורג, זכר צדיק לברכה, שערב הפסח הוא עשה סיור, הוא בעצמו היה שם במצבים קשים מאוד, אבל סיפר יהודי שהיה מאושפז ונכנס בערב פסח, נכנס הרבי מקלויזנבורג ואמר תתחזק, תתחזק, הלילה זה ליל הסדר, שתיזהר בעניינים של ליל הסדר. והוא אמר, הלוואי שהיה לי עוד קצת חמץ, הייתי אוכל בשמחה, והרבי אמר לו, לא, תחזיק מעמד, תחזיק מעמד. הוא עשה חשבון שהרבי בעצמו הרי באיזה מצב נמצא. באיזה מצב הוא בעצמו, והוא בכל זאת מחזיק ככה ראש והולך לחזק אחרים, אז היה לו מזה את הכוח. אבל מה? הגיע ליל הסדר, נהיה לילה, ועוד פעם הרבי התחמק פנימה, ונתן לו חתיכה מצה. הוא אמר לו, נם, תיקח את זה, וזה נעמה דאסוותה, תאכל את זה. הוא אכל את זה, ומיד התחיל להבריא. ככה הוא מספר הניצול הזה, במצור ובמצוק הספר. הוא אומר, אמנם אותה פיסה הייתה עבורי מייחלה דאסוותה, פשוטה כמשמעה, תרופת פלא למחלתי הקשה. לאחר שאכלתי את פיסת המצה, הרגשתי שינוי לטובה בכל גופי. מיום ליום התחזקתי עד שיכולתי להלך על... רגליי, כאחד האדם. וכל זאת, משום אותה תרופת פלא, אותה קיבלתי מהאדמו. אבל זה לא מהאדמור מסתנר, מהאדמור מקלויזנבורג. טוב. כן. סתם אני נזכר עכשיו, מה יעשה? אמרת קלויזנבורג ואתה בוא בטוסתנר. לכן, לכן אמרתי לו, זה טעות. מה טעות? קלויזנבורג טעות או סתנר? לא, סתנר. סתנר לא היה. זה טו קלויזנבורג. נו, אז זה היה עם ה... סתנר היה בגט. טוב, אני לא יודע מי זה. שהוא מהונגריה. נו, הרב מסתנר, אבל אני לא יודע מה היה בגטו. הבריחו אותו. מספיק כמה רב מסתנר, מספיק רב מסתנר. הרב מסתנר לא היה בגטו. אני חושב שזה הרב מוקזר. בכל אופן, רבותיי, כן, אני נזכרתי, זה מופיע גם בהגדה של פסח של הרב זילברשטיין, סיפור מאוד משונה, אבל ככה מסופר, וזה התפרסם שנה שעברה או לפני שנתיים. אחד הגיע לרב קניאבסקי, ערב פסח, והוא אומר שיש לו בצקת בריאות, הוא רוצה ברכה. אז הוא אומר, בצקת? נו, אז תמכור את זה לגוי. בצק מוכרים לגוי. אז הוא אמר לו, מה פירוש, איך אני אמכור? הוא אומר, מה הבעיה? תוסיף ברשימה שאתה עושה אצל הרב, אתה כותב מה אתה מוכר, תמכור גם את זה. וככה עשה, וככה נרפא. אני הזכרתי בגלל הנעמה דאסוותה. אבל ככה, ככה... זה פסח, זה חזר עליו? לא. מה? זה פסח, זה חזר עליו?
לא, זה בנת שעבר על הרפסה. הוא אומר שיש מינה כזה, גם למכור מחלה. לפני כמה זמן, בכלל שלנו, היה איזה גוי אחד שבא לעשות את העבודות. הוא לקח את כל האברכים, 5 שקל, קנה את כל המחלה שלהם אחרי יומיים, הבן שלו נופע מקומו שלישי. טוב, הרב בירנבוים שלח לנו משהו נחמד. הבן הרשע, עמוד 58, הבן הרשע הוא זה שמבין יותר טוב מכולם כמובן, והוא, לא, זה מדהים, אבל אני מוכרח להגיד לכם, באמת זה מדהים. באים כל פעם מחדש אנשים צעירים, אני מדבר על אלה שמתקלקלים. וזהו, הוא החליט שיש לו קושיות והוא עוזב את הדרך הזאת. בין שלא ילום, אתה באמת חושב? תחשוב מי היה בדרך הזאת, ואנשים שלא השאירו אבן על אבן. רב שמעון בר יוחאי, הרמב״ם, אנשים שעשו, הפכו, הם לא השאירו, ואתה יש לך קושיות שהם לא יודעים לעלות על זה, שאתה באמת יותר חכם מהם, אבל כל פעם אחד עושה אותו הדבר. אז תקדור, אתה אמר לך היום, אני חושב שלא צריך להתווכח, וזה מה שצריך להגיד. אתה חושב שאתה חכם מהרמב״ם? אה, כן? ככה הוא כותב, מדהים. הוא אומר שהסטייפלר באמת, בהקדמה לחיי עולם, כותב שזה מה שצריכים להגיד לאנשים שמגיעים למצב הזה. אתה יותר חכם מהרמב״ם? הרמב״ם, מיטב האינטליגנציה של דורות על גבי דורות, של מלאכי אלוקים, ולא שאנשים שקיבלו כל דבר. הפכו, אתה רואה שהם הפכו, לא השאירו אבן על אבן. אתה רואה שכל הקושיות פה נכתבו, הכל כבר נמצא. אז מה אתה פתאום עכשיו המצאת איזו קושייה חדשה שבאמת אף אחד לא שמע עליה? מה שמעניין אותו? התשובה היא. שמה שהוא עושה זה תירוצים ולא קושיות. זה באמת בעיה. אבל שלא יבוא בן אדם ויגיד, אני ככה מבין. לא, זה נזכרתי, כי הוא מתחיל עכשיו את העניין הזה עם הרשע, שהרשע זה איזה מסקין. הוא מבין יותר טוב. ומה הוא בא? הוא אומר, רק שאני לא מבין. כל זה מה שאתם עושים זה ליציאת מצרים. תעשו שלט, תכתבו על הקיר, וזהו, מה אתם... בשביל מה כל העבודה הזאת? זה אתה כותב. מה? זה המלבים. אז למה לא כתבת שזה מלבים? מה? בדף הקודם זה היה כתוב. לא, קודם בקלשה. בכל אופן, לפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, ולכן נותנים לו מנה. מה המנה שנותנים לו? אומרים, אתה חושב שאנחנו מצטערים שיש רשעים כמוך? נס שיש רשעים כמוך. אם לא, אז עד היום היינו שם. הרי כתוב שלמה הוציא אותנו? כי עוד רגע הם נכנסים לשער הנון. נס שאתה היית שם. בזכותך יצאנו ממצרים. רק שיהיה לך ברור שאם אתה היית שם, לא היית יוצא. למה? אם היה שם, היה ניגל. וגם היום אומרים להם את אותו דבר. יפה מאוד. אמש, הרב אברמוישה שוורץ, שלח סיפור יפה שהתפרסם בעיתון מרווה לצמא. שם כתוב שבניו יורק יש את הסאבווי, הרכבת התחתית. הרכבת התחתית נוסעת על מתח גבוה של חשמל. ומי שמכיר זה בור כזה, הרכבת מגיעה, אנשים מחכים, עולים, נוסעים הלאה. פעם אחת עמדו הרבה אנשים וחיכו, ומישהו שבא לעלות לרכבת מעד ונפל לתוך הבור. וכולם התחילו לצרוח, ועוד שנייה הרכבת נוסעת, דורסת אותו. פתאום בא איזה קושי ענק, קפץ פנימה, תפס אותו ביד אחת, העיף אותו החוצה, וטיפס חזרה והתיישב ברכבת. כולם היו בהלם. כולם היו בהלם מהמסירות נפש, מהאכפתיות, מהזה, והוא יושב כאילו לא היה. אז ניגש אליו מישהו אמר לקושי הזה, תגיד, אתה לא רוצה להכיר את זה שהצלת? אתה לא, זה לא מעניין אותך, בן אדם... עשית כזה מעשה נאצל? אומר, איזה מעשה נאצל? אני רוחץ כלים במסעדה. ובשמונה אני צריך להגיע, אני מקבל 10 דולר לשעה.
אתמול היה אירוע ויש לי המון כלים לרחוץ. ועשיתי חשבון, שאם הרכבת דורסת אותו, אנחנו תקועים פה 5 שעות. מי ישלם לי את ה-$50 הזה? היית מה קרה? הוא הציל בן אדם, הוא לא רואה פה הצלה של בן אדם, הוא רואה פה $50. איזה עצוב, זה... זה מה שהרשע, זה הבעיה של הרשע. הרשע רואה קורבן פסח, הוא רואה זהירות מחמץ, הוא רואה שעושים, הוא רואה... מה העבודה הזאת לכם? בין שלום, זה מה שראית פה, עבודה? ראית פה עבודה, זה מה שראית? ככה אין סיכוי. לכן, ואף אתה הכה את שינה ואמור לו, בעבור זה עשה שני. טוב. הוא רואה את האופן שמתבשל בסיר. מה? הוא רק רואה את האופן שמתבשל בסיר. מי? אותו רשע, מה עבודה לא לכם? תגיעו פה לארוחן, צריך לאכול, זה הכל. הוא פשוט רואה את האופן, זה הכל. אנחנו לא יכול להגיד את זה, אז הוא אומר, בשביל מה דיבורים, בשביל מה סיפורים, וזה, אבל הוא רואה את האופן. טוב, עכשיו חידוש, עוד פעם מהאגדה של פסח פשר דבר. כתוב, ויוציא אנשים מצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. ויוציא אנשים מצרים ביד חזקה זו הדבר, ובזרוע נטויה זו החרב. איזה מכה היא החרב? אנחנו הגענו לעמוד 62 עכשיו. באיזה מכה היה חרב? דבר. מה? דבר, דבר זה ביד חזקה. זה מכת בכורות, שהרגו את כל ה... שקדש בכורות את כל הבכורות. חרב. אז חרב זה מכת בכורות. כן. הקדוש ברוך הוא הרג עם חרב. חרב שלא שאנחנו מכיר, חרב שהוא מכיר. אז טוב, אז כמובן שזה נכון, זה הולך לגבי מכת בכורות. יש כאלה שמסבירים שהכוונה שהבכורים המצרים נלחמו במצרים עוד לפני המכה, וזה היה עם חרב. אבל תראו בעמוד 62, בצד ימין, הקטע הרביעי שיש לידו וי. זו החרב, זה הנציב אומר. זו החרב שהיה בין מכה למכה, וכדאית ברבה פרשת ואירה, שהיה מטעם המשמש בין מכה למכה, ולמד מדכתיב בצפרדע, ונגף, והיה, סליחה, מדכתיב בצפרדע ונגף, והיה זה כדי שלא ינוחו והתאספו לאבד את ישראל בבת אחת. אז זאת אומרת, יש כאן חידוש גדול, שבין מכה למכה, היה עוד מכה, מכת חרב. ככה אומר הנציב. והדבר הנוסף שהוא מביא זה מאגדת שפת הים, שזה דבר ידוע קצת, שמה זה החרב? שהקדוש ברוך הוא הרג את המצרים בחרב, ולא במה? ולא בשירה. הרי אצל החיילים של סנחריב כתוב שעשה להם שירה ומתו מזה, מהתענוג. אז זה אומר הרב רב שמעון מקלינגסברג, זה מה שכתוב. שהמלאכים רצו להרוג גם את המצרים על ידי שירה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשי ידיי טובעים בים, ואתם אומרים שירה? הם את הילדים שלי השליכו לתוך הים, והם ימותו עם שירו? מה פתאום? מעשה להם הכל מידו כנגד מידו. מעשי ידיי אומרים, טובעים בים, ואתם אומרים שירה. דבר אחרון להיום, גם זה מאבומות חסומיאנסקי, הוא אמר, זה דבר מאוד יפה ומרגש אפילו. הוא כותב ששנה שעברה בפסח, היה להם בשטיבל, אברך אחד שהיה לו צרות. היה לו צרות. אתם יודעים, רבותיי, שכשבן אדם יש לו צרות, בדרך כלל מתחזק יותר. אז האברך הזה אמר, כתוב שבמצה צריכים להסב. במרור לא מסיבים. למה? פשט ופשוט. מצה זה זכר לחברות, ומרור זה זכר לשיבוד. אז אם זה זכר לשיבוד, אז אתה רוצה עכשיו להסב? אין טעם. אז לכן, במצה מסיבים, ובמרור אסור להסב. הוא אמר, יש לו טעם חדש. כתוב שתלמיד אצל רבו לא מייסב. תלמיד אצל רבו לא מייסב. אבל בן אצל אביו כן מייסב, כי אין אימתו עליו כל כך. אבל תלמיד אצל הרב לא מייסב. אז הוא אמר, כשאוכלים מצה אפשר להסב. למה? הכל טוב לך, זה זכר לחירוס, אתה לא יכול להסב. אבל זה שאוכל עכשיו מרור, הוא עומד לפני השם. כשעומדים לפני השם, אי אפשר להסב, תלמיד אצל רבו לא מייסב. זה שעכשיו אוכל מרור, הוא לפני השם. מה?
לא, לא קיבלתם את זה. יפה מאוד. בדרך של גרוש זה נחמד. מה? שטוב. שטוב כולנו לפני השם, אבל אתה יודע שזה אמר פעם. נזמול דוד, השם רואי לא יחסר. והנה זה שירביצייני, הוא ירביצייני. קדוש ברוך הוא בגוף שלישי בנסתר. אבל גם כאילו בגלל צלמובס לא יראה כי אתה עימדי. פתאום נהיה נוכח. מה קרה? כל זמן שהשם רואי ולא יחסר, אז אני מאמין, וזה הכל מזכותו, אבל אתה יודע, הוא שותף סמוי בעסק. גם כי אנחנו נגיד צל מובס, אז הקדוש ברוך הוא נהיה נוכח. טוב. ערב ערב זה ערב. מחר, שבוע הבא בעזרת השם השיעור כרגיל. בעזרת השם בדבר. פסח ועל הפרשה. קצת.